אם מישהו אוהב דברים מעניינים, כדאי להמשיך כאן ישר. בואו נראה איך זה הולך. אופה. עדיף לא לעשות את זה בשבת, כי אז יש כאן הרבה מטיילים. מסלול סינגל עם אספלט. לא תינוך, אמרנו עלייה. עוד מעט אנחנו נראה את התבור בכבודו ובעצמו. וואלה, מצפור התבור, אני חושב שקוראים לו מצפור בית הירן. הנה התבור, אני מקווה שרואים אותו. איזה יופי.